אז פריידי, מה העניינים? מצוין, איזה כיף להיות כאן. ממש, כיף שהגעת. אני עשיתי הכנה קלה לפרק כהרגלי, והאזנתי לך, וקראתי את הספר שלך. אז אני קצת מכיר, אבל אני אשמח שתתני כמה מילים עלייך למאזינות ולמאזינים. מי, מי איתנו פה בחדר הווירטואלי הזה? אז פריידי מרגלית, שמחה בשבילכם. פריידי זה שם ביידיש, תמיד שואלים אותי, ואני ככה פותחת עם זה. כי מעבר לזה שזה שמחה וזה חלק מהמהות שלי, זה מעיד על המקום שממנו באתי, שזה בעצם העולם החרדי, חסידי, חסידי גור, אם אני אדייק. משם באתי, זה השורשים שלי, ובסוף השיחה נגלה שלשם גם חזרתי, שוב, <אח> לא כחרדית, ממש לא, אני חיה באופן מאוד חופשי היום, אבל בסוף הגילויים הם אותם שורשים חסידיים שעל ברכיהם בעצם התחנכתי. Um, אני, עד לפני 13 שנה הייתי, עסקתי בנדל"ן, יזמות של נדל"ן, אני יזמית במהותי, ומאוד אהבתי את זה. מונופול, אתה יודע, לקנות, להשביח, אני חושבת שזה עדיין אחד הדברים היותר טובים שכדאי להתעסק בהם. אני כבר פחות מעניין אותי, אבל uh, בעשור האחרון, קצת יותר, אני בעצם שיניתי את החיים שלי את טואנס. ונכנסתי לחקר התודעה, להבין בעצם את הנשגבות, את הגודל, את העוצמה של הדבר הזה שלקראת תודעה, שלכולנו בעצם יש אותו בתוכנו. <אח> היום אני עומדת בראשה של קהילת מרחב מודעות, זו קהילה של 47 אלף תלמידים. אנחנו נמצאים כמעט בכל, לא, לא רוצה להגיד כמעט בכל, אבל בהמון ארגונים, כולל הממסד, אנחנו זוכים לחיבוק ממסדי. Ee, לא יודעת אם זה טוב, אבל אנחנו, אנחנו עובדות קשה בשביל זה. אנחנו נמצאות במחקר בית חולים איכילוב וכרגע נכנסות לעוד בתי חולים. Ee, אנחנו בבתי ספר במשרד החינוך, כלומר בעצם הצלחנו להנגיש את הכלים התודעתיים הגבוהים האלה לשפה מאוד יומיומית. אפילו אני אגיד חומרית, כי אנחנו חיים פה בתוך מטריקס, נכון, בתוך עולם. צריכים, מה שנקרא, יש תמיד את האתגר הזה בכל השיחות האלה, שבסוף כשעולים לרמת התיאוריה, זה לקחת תיאוריות מהמזרח ולהנגיש אותן אלינו, לאנשי המערב. אז אני פחות מגיעה מהמזרח, אני דווקא יותר מגיעה מהשורשים החסידיים ומהיהדות, אבל mm -hmm. אתה תתפלא או לא, אתה בטח מכיר בעצמך, שהכל בסוף אותו דבר. הכל מוביל לאותה אמת וזה מה שיפה. כי כשאתה מגיע לאמת, אתה מגיע לנהר ואתה שותה ממנו, אתה בא, באמת. אז אנחנו נחכה עד סוף הפרק בשביל לדעת מה האמת, או שתגידי רגע מה, איך את רואה את וואו, זה. וואו, במילה אחת, כן. שהכל אשליה. שהכל משחק מחשב מתוחכם, מטורף, מטורף. ואין כלום, פשוט אין כלום. וואו, אנשים יכולים לשמוע את זה, וזה נשמע כמו איזה מנטרה, אבל כשקולטים את זה, וזה רגע כזה עדין, שפתאום קולטים אותו, זהו, אתה כבר לא רוצה לשחק במטריקס יותר. לא מעניין, זה כבר, אוקיי, אולי לשחק, אבל אתה מתנהל, מתנהג לזה כמשחק, אוקיי? את לא מרגישה שעבור הרבה אנשים הרעיון הזה הוא רדיקלי קצת? הוא מעורר התנגדות? תראה, אני... מה זאת אומרת? כל מה שאני נאחז בו, הזהות שלי, הטייטלים שלי, ההישגים, המשפחה, הקריירה, תכונות האופי שלי אפילו, הכל זה אשליה? אז זהו, שכן, אתה צודק שזה רדיקלי להרבה אנשים, אני... כבר חיה זה 13 שנה, אז אני, אני אפילו לא מבינה מה החידוש פה, כאילו, אה, eh, מה אמרת, שאין מציאות? אוקיי, okay, ברור. אבל אתה צודק, כי כל פעם שאחד המנח, המנחים שלי נמצאים במשרד החינוך, בבית ספר כזה או אחר, או בבית חולים, אוקיי, okay, בתוך המחלקה, אתה תדמיין בית חולים גדול, בתוך מחלקה, פתאום איזה ספייס, איזה זון, out of space. ושם אני קולטת כמה אנשים מתקשים לתפוס את זה. כלומר, יש הרבה, אנחנו מגיעות למורות, והרבה פעמים מנהלות או מורות אומרות לנו, אך, לי אין תת מודע בכלל, אך, מה זה השטויות האלה? ושם מתחילה העבודה שלנו בעצם, להנגיש את החומרים האלה. זאת אומרת, שכל מורה ממוצעת בסופו של יום תדע, לא רק תבין ותדע לדקלם, כי זה לא שווה כלום, אם אני רוצה שהיא באמת תצליח לייצר לעצמה. סרט, או כמו בשפה שלנו, זה הולוגרמה מיטבית. מציאות חדשה. בדיוק, כן, תודה, בעברית. בדרך כלל אשתי פה לתרגם אותי. אני מדברת בשפה... אז גב. את אשתך עוד לא פגשתי, עכשיו. אבל אני אקח את ה... אשתדל לקחת היא... את המטה-פוזיציה שלו פה. מצוין, כי היא בדיוק עומדת על התקן הזה, אונה שמאלית, ככה אנחנו קוראים לה. מעולה. היא תמיד מסבירה ומביאה את המדע ואת הלוגיקה של הדברים. אבל מה שיפה זה שהמדע מוכיח את זה. כלומר, היום הרוח והמדע... הולכים ביחד. הנה עובדה שאנחנו מצליחים להימדד אמפירית בתוך מחקר, מה זה אומר? <gum> זה אומר שהמדע כבר מוכן, אמנם בהסתייגות, אמנם בעדינות, אמנם זה עדיין רק מחקר. אוקיי, אנחנו בתחילת דרכנו, <gum> למרות שאנחנו כבר כרגע מתפרסים לבתי בתי, בתי חולים ברחבי הארץ, אבל <gum> עדיין, יש פה את היכולת בעצם לראות איך לצורך העניין אישה עם מחלה עושה עבודה, או גבר עם, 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 עם בעיות עושה עבודה, פנימית כמובן, והתוצאה משתנה בהתאם. כי, למה? חוץ. ברור. למה? כי המציאות הזאת היא רק הולוגרמה. שינית בהארד דיסק, בתוכנה בפנים, אוקיי? תחשוב, רגע, אני לא מבינה גדולה במחשבים. אפילו לא בתוכנה, הייתי קורא לזה בקושחה, בחומרה. לפעמים בחומרה, לפעמים בתוכנה. אוקיי. Okay. יש לנו יכולת As לפעמים לשחק בחומרה, לפעמים בתוכנה. אז אני שנייה עוצר, כי אני מרגיש שפה צללנו לתוך המטאפורות של עצמנו. יפה. ואולי <laughs> אני אמרתי משהו שאני אפילו לא מבין מה אמרתי. אבל אמרת משהו מאוד מדויק. אז אני אומר, התחלנו נראה לי קצת מלספר את הסיפור שלך, ונראה שמאוד ברור שאת חיה בשני העולמות. גם בעולם התודעה והרוח, אבל גם בסוף בעולם החומר. ואת עושה יפה בעולם החומר, זאת אומרת, זה לא שיש איזשהו ניתוק. אבל את אומרת, וזה גם בא לידי ביטוי בהרצאות, בפודקאסטים ובספר שלך שקראתי, שבעצם הכל מתחיל מחיבור פנימי, וזה נשמע כמו עוד אחת מהקלישאות האלה, אבל בסוף יש לך גם מתודה ושיטה לאיך אה, להחליט ולהתחיל להתבונן פנימה, ולעשות עבודה באזורים ממשיים, נכון? שמפריעים לנו בחיים. נכון. אז אם תוכלי קצת לספר בשלושה צעדים אחורה על מה זה, מה זה, ה, ה, ה... בוא נקרא לזה, תזה הזו שיש לך על עולם התודעה ואיך בכלל אנחנו כ... אנשים ונשים ארציים יכולים לגשת אליו. נייס. אז אני באמת אלך טיפה אחורה ואגיד את מה שאמר קרל יונג, אוקיי? אני עוד אפילו לא בתזה שלי, אני עוד רגע הולכת אחורה, אוקיי? עד שלא תהפוך את התמודה שלך למודע, הוא ינהל את חייך ואתה תקרא לזה גורל. אנשים מסתובבים פה באמת מוכי גורל. איזה משפט. מזל קשה. באמת, ואגב, אני לא מזלזלת, באמת יש פה סיפורים, יש לצמררים, נסיבות חיים? מצמררים, יש נסיבות חיים? מלא, מלא. ואתה יודע משהו? לא צריך ללכת אפילו להכי קשוחים. מספיק להיות עם, עם הישרדות כלכלית, לרוץ אחרי הזנב של עצמך. מספיק לא לקבל את התפקיד ולראות מישהו אחר מתקדם במקומך. מספיק לא למצוא את האישה שאתה רוצה. דברים כאלה, בסדר? לא הלכתי כרגע לטרגדיות, לטר... כן. למרות שאנחנו גם כן, מומחים בטרגדיות. פגיעות וטרגדיות וטראויות. חבל על הזמן, ומחלות קשות. אז רוב� בחוויה של, זה הגורל, זה החיים. יש כאלה שמאשימים את הממשלה ואת המדינה ואת הגנים ואת ההורים, אבל בעצם יונג מסביר לנו שרגע, עד שלא תהפוך את זה למודע, אז זה מנהל אותך, זה מנהל אותך כל הזמן, ואין חדש תחת השמש. אני כן. מערבבת פה שלמה, קרל, כן, חברים, כן. כולם ביחד. וזה לא מה שקרה, אלא התפיסה שלנו לגבי מה שקרה, נכון? זה לא המחלה. או חוסר ההתקדמות או הזוגיות, אלא איזה שהן אמונות ותפיסות, או מה שנקרא אמונות מגבילות כאלה. אבל אתה יודע, במציאות הפיזית, שהיא לא קיימת, אבל במציאות ההולוגרפית, בסרט הזה שנקרא חיים, זה אמיתי. מה, אני יכולה להתווכח עם מישהו שאין לו מחלה? ה-MRI מראה לי גרורות, בסדר? אני לא יכולה להתווכח עם זה. כלומר, אני לוקחת את המציאות ואומרת, רגע, זה הברומטר, איזה יופי שרואים פה את הסרט הזה. זה הברומטר להעיד איך בעצם אני, או אתה, כולנו, רוטטים סלש מרגישים מבפנים. כלומר, איך אני אדע את התת מודע שלי? איך אני אגיע? לא כולנו חוקרי תודעה או חוקרי מוח או חוקרים בכלל. אז השלב הראשון בכלל זה להבין שהכל בפנים. להבין שיש צורך במודעות הזו. בשלב הזה אני אוהבת להסתכל על העולם כמו ברומטר שמעיד על מה שקשה אצלנו. זאת אומרת, אם את יוצאת לדייט ועוד דייט ועוד דייט וכולם דוחים אותך, או אתה אותו דבר בעבודה, לא, אתה? יש פה... אתה, כן, כן, אולי גם רגע, אני. אז רגע, אז יש פה... חוויה של דחייה ח... עצמית. מה השאלה? כפרה, כתוב, זה דחייה? זאת אומרת, המציאות היא כאן לעזרנו להגיד לנו איפה הבעיות שלנו, אוקיי? אם אתה עושה כל כך, עובד כל כך קשה ובסוף לא מצליח לסגור את החודש, אז יש פה, יש, פה, יש פה עניין, יש פה עניין, לא בחוץ עכשיו. ושוב פעם, אני יודעת, אני מדברת על זה הרבה כי זה נושא שהוא כרגע מאוד קשה, אני שומעת הרבה אנשים מדברים על זה, רק בדרך לפה. שמעתי מישהי מספרת איך הייתה צריכה לבחור בין המילקי ל... ל אני לא יודעת, עוד איזה שם של דנונה, אוקיי? Mm -hmm. ו אז בסדר, יש את החוץ, זה רק ברומטר עבורנו להבין מה רוכש פנימה בתוכנו. Mm -hmm. אז mm -hmm. זה השלב הראשון, מודעות. ואני שוב אומר, ואני פה מנסה ככה להיות גם עזר כנגדך, אבל גם אולי הדעה הסרקסטית של חלק מהשומעים, את אומרת, אני לא סותרת את זה שיש מציאות ויש בה אתגרים שהם סובייקטיביים או אובייקטיביים, אני לא יודע איך לקרוא לזה, הם קיימים וצריך להתמודד איתם. לצד זאת, הרבה מהדברים, אם נחזור פנימה, נקבל עוד כלים לאיך להתנהל יותר טוב בעולם. ואולי לשנות את העתיד שלנו, את ההקרנה הבאה, מה שנקרא. בדיוק. אני, אפשר, אפשר להיכנס פה לשיחה פילוסופית עמוקה, נכון. אם יש מציאות או לא, כי לטעמי אין בכלל. אתה רוצה שאני אצטט לך עוד, עוד חבר? חבר, אה, אה, דוקטור אמא צ'נדרן, הוא, הוא בן זמננו, חי פה היום, אה, הוא מומחה בינלאומי, אחד המובילים בעולם לכאבי פנטום. הוא אומר, שים לב, אני מצטטת את זה לכל הנשים הסרטניות החמודות שלי, אוקיי? זה, ככה הם מקבלות את פנינו. <אח> הוא אומר, גופך אינו אלא פנטום, שמוכחה בנ... בנה. Mm. זה פנטום, אוקיי? אני אראה לך, ככה הוא אומר, איך ניתן לפרק אותו ולהרכיב אותו מחדש. אז זה בדיוק הכ הכוונה. יש גם איזה ציטוט כזה, זה אולי בקונטרול יתקנו אותי אחרי איזה גוגל, אם אפשר ונספיק, אבל שיוצאו, מי הוציאו? ג'יי פי מורגן לפני כמה שנים? שיש סיכוי של מעל ל-50 אחוז שכולנו חיים במטריקס, איזה בנק השקעות, זה לא משנה, היה איזה... אתה יודע, את יודעת, לא היית מצפה לכמה... לא, אני לא מדבר על איזה פילוסוף או יזם בן ימינו, או איזה מודרניסט או עתידן. הוציאו איזה מחלקה, מחלקת השקעות או מחלקת כלכלה, סתם. משלים כדי, בשביל הצחוקים, אבל בדיוק, okay. למרחק בין ה... מה שבחוץ למה שבפנים. יפה. אז, אז אם אני צריכה רגע, אם אני הולכת לדבר פה על בולטים, שלושה שלבים בדרך לייצר את המציאות שאנחנו רוצים, אוקיי? Okay? אני קוראת לזה גן עדן, זה כאן, כי כל אחד והגן עדן שלו, זה לא חייב להיות אותו דבר, אוקיי? Okay? אין גן עדן אחד. לא, אתה אוהב לגלוש, לנסוע לחו"ל, לא יודעת מה אתה אוהב לעשות. אני, לא, אני פדלה, לא זזה, לפה הייתי צריכה, מה זה, התרגשתי, שמתי פן, עניינים. זה לא, אני לא יוצאת מהבית. הגן עדן שלי הוא על הספה. 13 שנה, אני לא אצאת מהמערה, אוקיי? רק לתחנת רדיו, כל שבוע יש לי תוכנית רדיו, ולהרצות לתלמידים שלי, תודה לאל, ולזום בכלל, פצצה. <laughs> למה? כי הכל בפנים, מה <laughs> יש לי לצאת, אתה מבין? אז השלב הראשון הוא להבין שאין כלום בחוץ. להבין את זה, וזה לפעמים רדיקלי, כי אנשים אומרים לי, מה, אבל, אבל הגוף, את בעל הכביש שהוא לא אמיתי? <laughs> אני יודעת שהוא מרגיש אמיתי. אני גם לא אומרת להתעלם ממנו, לפוך, כבר תראו מה אני אומרת לעשות עם האשליה החמודה הזאת mm -hmm. שנקראת המציאות. אבל קודם כל זה להבין שזה אשליה, זה פנטום, זה סרט, זה הולוגרמה, איזה מטאפורה שעובדת לכם, סבבה? ואז אני עוברת לשלב השני. אם אין כלום בחוץ, אז דע את עצמך. אז בוא, אני, כדאי שאני אכיר את התסריטאי הזה שיושב או בחדר עריכה, מישהו שעורך פה את התסריט שלי, ווואלה, זה לא לרצוני. אגב, אולי זה כן לרצוני. אולי זה מאוד לרצוני. אבל יש איזה פיין טיונינגים קטנים שאני צריך לעשות. לא תמיד, תודה לאל, זה דברים קריטיים. לפעמים זה דברים, כל מיני שפצורים קטנים. ואתה יודע, לפעמים להיות רק בכמעט, זה מבאס יותר מאשר מישהו שבכלל לא עושה את הדרך. אז דווקא בפיין טיונינגים האלה... לא לוותר. לא לוותר, ויש, ויש פה בשורה, יש פה ממש יכולת. אתה נכנס פנימה, דע את עצמך, מתחיל לחקור ולהבין, רגע, מה רוחש בפנים, למה אני דחויה? למה אני שם לעצמי רגליים? למה אני תמיד מגיעה לכמעט? היה לי תלמיד ששנים כל אה, אה, סטארט-אפ שלו הגיע לכמעט, אבל באמת כמעט. כל פעם היה, 2008 נפל השוק פה, 2000 וזה, כל פעם משהו אחר. ואז, כשהוא מסתכל במודל הברומטר ומבין שאוקיי, אם הוא כל הזמן כמעט, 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 אז מישהו פה רוטט כמעט, אוקיי? משדר כמעט. אנחנו תחנות רדיו, כולנו, תחנות רדיו מש... מהלכות. אם אני מסתובב ב-103 נקודה דחוי, או כמעט, אז זה מה שאני מייצר. ותבין איזה משמעותי זה פתאום לעשות עבודה ולשנות את החיווט הזה, אוקיי? פה כבר אפשר להיכנס לדבר אם זה חומרה או תוכנה, אבל לא לשנות חכה. את זה מבפנים את הכמעט הזה, ואז מה קורה בהקרנה? האקזיט הראשון שלנו. <שלא>, שלא, אני משתלטת כי אני אימא של כולם. 47 אלף תלמידים, ילדים שלי, אבל זה, זה וואו. ועוד פעם, זה מרחק של... זה היה, הוא היה יכול להמשיך עוד שנים ועוד שנים, הוא גם אז, אגב אני, לא צעיר. כן, אז החיווט הזה, אמרת גם מודל הברומטר, אני יושב על זה רגע, וגם בספר שלך יש מודל היהלום וכדומה. את אומרת, זה לא עכשיו... את בסוף טיפוס מאוד פרגמטי. נכון. את אומרת, הנה מודל, הנה מתודה. שאני אגב מוכרת לכם מלמדת אותכם mm -hmm. שתאפשר לכם לעשות את השינוי הזה. אז בוא נדבר על זה קצת כי אנשים אני אני בכוונה לוקח פה את הקול הסרקסטי אני מרגיש שאני לא, לא, חייב. לא לא זה מצוין. אני אגב בא מעולם אני היי אני גיא אני נציג עולם החומר אני מדי פעם מחזיק בין שני הכובעים אבל אני לא עברתי לגמרי לרוח ולתודעה. אני חושב שהמאזינות והמאזינים יודעים גם פה וגם בפודקאסט השני וגם בחיים אבל אני נהנה משני העולמות ואני מנסה להביא רגע מי שהרי בא והגיע לפה אומר אוקיי בואי תלמדי אותי איך. יש אנשים שבאים ואומרים, מה, מה זה חיווט? בוא, תסבירי לי רגע. אוקיי, okay. תודה. טוב שאתה מדייק אותי. ועוד פעם, אני חושבת שאחד הדברים היפים בשיטה שלנו, כי שוב, בסוף כל האמיתות הן מובילות לאותה אמת. באמת, באמת כן, אני אומרת לך, כן. בודהיזם, מטאיזם, כל דבר בסוף, יהדות או נצרות, בסדר? מה שיפה אצלנו זה החיבור הזה בין הימין והשמאל, בין הרוח וחומר. זאת אומרת, אני לא נוסעת לעשות מדיטציה בהימאליה, אני בכלל בבית, אבל לא משנה. הכוונה היא... אנשים לחבר פה, לחבר את זה ליום יום, בדיוק, בדיוק, להצליח פה בקריירות, פה בבתים, בנדלן, בנדלן, במשפחות, בילדים, בחזון, בשליחות, כל אחד ובמאוויים שלו, אוקיי? Okay? אז once נכנסתי פנימה והבנתי שוואלה, אני בכמעט או אני דחויה, אני אדבר על עצמי קצת, אני באמת, אני מגיעה מהתדר הדיפולט שלי, אוקיי? Okay? כי כולנו שרוטים, כולנו. בוא נתחיל בזה שכולנו אלוהים, כן. Okay. אבל כולנו גם שרוטים. כאילו כמו לקחו אלוהים, לקח את עצמו, שכפל, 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 ודפק כל אחד בצורה ככה מאוד מאוד מיוחדת. הפרוגרמה המסוימת שלנו, המנגנונים שלנו. אז בעוונותיי או לא, אצלי זה דחייה. Mm -hmm. זאת אומרת שכל חיי התמודדתי עם סיפורי דחייה. זה מתבטא בש... בהשמנת יתר כנערה, ולא רק נערה, עד גיל 30. זה מתבטא במיניות, זה מתבטא בלנסות כל מיני דברים ולהגיע, לקבל לא, לא אחרי לא אחרי לא. ואז פתאום זה מכונן, כי פתאום אני נכנסת פנימה לתוכי ומתחילה להכיר את המקומות האלה. שוב, אל תשכח, עד לפני אותה תקופה שאני מגלה את זה, עד אותו רגע של מודעות, זה נסתר מעיניי. Mm -hmm. מה זה לא מודע? הוא לא מודע, הוא לא נגיש לנו. אז עצם זה שאנחנו לוקחים את הדברים ובאמצעות מודל פשוט ופרוגרמטי מצליחים להגיע בשלוש דקות, אוקיי? תוך כדי משחק ללמטה. של השורש, של התחייה, של ה... של, סליחה, של הרטט, של התחושה שמלווה אותי, אצלי זה תחייה, אצל אחר זה כישלון, חוסר ערך, מתחזה, אפס וכן הלאה. כן. עצם המודעות, אני שמה את זה על השולחן. היא מרפאת. עכשיו אני... רגע, היא עוד לא מרפאת. קודם כל, היא כבר משחררת, אתה יודע, זה כמו איזה שן, חור בשן, אז קודם כל פתחת, כבר המוגלה יכולה להשתחרר, אבל עוד לא סיימת. פה מגיע השלב השלישי. צריכה לעשות פה בחירה עמוקה לבחור כנגד האוטומט. אני צריכה לצאת נגד התחייה של עצמי למרות שאני מתוכנתת לתחייה. אז אני רוצה to recap. דיברנו בהתחלה על השלב הראשון, תגידי מה הוא במילותך. אין כלום לתך. בחוץ. אין כלום בחוץ, בוא נחליט. זה בעצם אני שנייה לוקח את זה למקום הפרגמטי, בוא נחליט שאני צריך לעשות uh, עבודה. צריכה צריך לעשות עבודה עצמית. בין אם אני מסכים עם האמירות הגבוהות או לא, אני מבין שיש לי עבודה עצמית לעשות. שתיים, את אומרת, להבין מה... את קוראת לזה רוטט בי, נכון? בצורה נכון. שלילית. נכון. להיות מחובר לרגשות ואולי אפילו לתבניות הנפשיות השליליות שלי. דחייה, חוסר ביטחון, לא יודע מה. ושלוש, זה פעולה, זה כבר. לנסות לפעול כנגד האוטומט. בדיוק. בואי נדלג על אחד, כי נראה לי ששם אנחנו יכולים לשבת, אה, נראה לי את ואני שלוש שעות, ורק לדון בזה. בואי נדבר על שתיים, והזכרת, אני שוב חוזר את מודל הברומטר, מודל היהלום שאני הזכרתי כי קראתי את הספר. נדבר קצת על הפרקטיקה ה... פרק, של האירוע okay. אולי. כן. אני תמיד מתחילה, מודל יהלום הוא בעצם סוג של משחק. אני גם לא רוצה לבוא לחקור את המוח, כי הוא ישר ייסגר לי. כי הוא לא באים דרוכים. בדיוק, כי, כי המוח לא בקטע של לשחרר את המידע הזה. לא סתם זה לא מודע. זה לא, זה לא מודע לטובתנו. עדיף שלא תדעי שאת חויה. עדיף, <עדיף> שאתה לא תדע שאתה כך וכך. ואז אני כן שמה את זה על השולחן במשחקיות ומתחילה לשחק איזשהו משחק אסוציאציות שהוא מתוונת כמו שראית וכמה דקות ככל שמיומנים בזה אנחנו עושים את זה בשירותים אנחנו עושים את זה גם ברמזור אבל בכמה דקות כל הרעיון הוא שזה תוך כדי מציאות אני בתוך פגישה שלא הולכת כמו שרציתי אני באמצע משהו שאני צריכה כרגע לשנות המציאות לא עכשיו לחכות שבוע הבא להיפגש עם הפסיכולוג ולדבר על זה בדיעבד אני צריכה עכשיו real time real time לשנות את זה. אוקיי? Mm -hmm. okay? mm -hmm. מתקשרים לבית ספר, לא יודעת, כל מיני דוגמאות. או שאומרים לי עכשיו בואי קחי את הילדה, והרגע שמתי אותה כפרות, <laughs> או שאני עושה פה סוויץ'. <laughs> עכשיו, איך עושים את הסוויץ'? אז קודם כל אני צריכה, אני לא יכולה סתם לעשות סוויץ', ופה ההבדל, אנשים שואלים אותי בהתחלה, אז רגע, אז את מלמדת דמיון מודרך? לא. אני אוהבת דמיון, אבל זה לא קשור. כי אני לא רק מדמיינת את עצמי בריאה, או שופעת, או בזוגיות. יש פה שלב שאי אפשר לוותר עליו קודם. זה השלב של החקירה להבין מה כרגע רוטט בי, מה כרגע אני מכוות, מה מנגן כרגע okay. דרך המקרנצ'ים. מה בין. שנקרא בין הרצוי למצוי. לצורך העניין אני רוצה אה, אה, שיאהבו אותי ולהרגיש אהובה ומקובלת, אבל אני חווה תחייה. ואז סביב התחייה, נכון? זה גם למה זה נקרא יהלום, אני בעצם מוציא... אני עושה את זה עם הידיים שני פסים למטה כאלה, באלכסון, אנחנו מתחילים לייצר איזה יהלום כזה, זה פס אחד נוטה ימינה והשני שמאלה, מתוך המילה דחייה, ומוציא שתי אסוציאציות. נכון. ואז משתיהם עוד שתי אסוציאציות, ומכל אחת מהן עוד, עד שאני מגיע בסוף לחוסר אהבה עצמית. לא יודע, משהו כזה, שזה, את קוראת לו סוג של המקור או הבסיס לאותו, לאותה תחושה שעכשיו נמצאת. בדיוק, יפה. עשיתי את זה נכון, קראתי יפה את הספר. אמרת את זה מצוין, ומגדרת את זה טוב, כי א� המילת מפתח פה זה עכשיו. אותי מעניין כרגע מה רוטט בי עכשיו, ש... אין ש פה ש פסיכואנליזה אחורה. אני לא הולכת אחורה, וגם אין פה שורש אחד, זאת אומרת, אם אני אעשה את זה מחר, אני אקבל תשובה אחרת, כי זה יהיה מחר. מה רוטט בי עכשיו, שלוקח את השיחה, או את הפגישה, או את הריאיון הזה למקום לא טוב, נניח. <אח> כי אם אני קולטת את זה, אונליין זה, זה אינטראקטיבי, המציאות הזאת. כן. אפשר לשנות את זה. אז קודם אני מגיעה לשורש, מסתכלת עליו, מבינה אותו. מבינה, אוי יש פה ילדה, נותנת לו שם, נכון, יש פה איזה ילדה נעלבי, או, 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 או ילד קטן ונזוף, או לא משנה מה, כל אחד כן. מגלה שם את המקום הזה, זה נורא פשוט, אומרים עלבון זה אוקיי, כעס ותרעומת, סתם אני זורק, אני אפילו לא זה, אני ממציא כי אני לא, כן. לא אני לא כועס כרגע, ואז לאלה מוציאים אסוציאציות, וזה נסגר בסוף, זה בעצם זה נסגר, שתיים, ארבע, נכון, שתיים, אחד, לכן זה נקרא יהלום, כי זה סוג של אלכימיה כזאת, נכון, אנחנו מפרקים, תנסו את זה על דף ותראו שזה נסגר, כי, כי באמת, בכלל, וגם בתוכנית רדיו שלנו, הכל, אנחנו בקטע של ללמד. אנחנו את החוטים כן, שלנו עכשיו. כן, זה לא משכנו. רוצים uh, זה, אז uh, בדיוק. הכל עומד פה לרשותם, הנחת הכי גדולה שלנו, שאני אומרת שלנו, כי זה אני, זה כבר לא אני, זה מזמן לא אני. זה אני, ואשתי, ו, ועוד מלא מנחים ואנשי צוות, אנחנו ארגון גדול. השליחות שעומדת לנגד עינינו, ולעזור לאנשים לעשות את אותו גן עדן שאנחנו, כל אחד יצר לעצמו. אני אגיד לך שרוב המנחים שלי, חלק מהמנחים אפילו האונקולוגים אצלנו, זה כאלה שהתחילו לפני שנת המחקר, כשהם היו בעצמם חולות, אוקיי? ותודה לאל, היום הם יכולות לשבת שם, לקבל נשים חדשות וללמד אותם איך לעשות את התהליך הזה. אז שוב פעם, שלא יישמע שזה איזה הוקוס פוקוס, איזה גורו שבא ומרפא אותך, ממש לא, הכלים הם בתוכך. אף אחד לא יכול לרפא אותך, אף אחד, בשום תחום אגב. הכלים בתוכך, עכשיו עומדת בפניך, once אתה רואה את הילד הנעלב, או את האישה המרצה, או מה שיוצא שם ביהלום, ויוצאים שם דברים, לפעמים אפילו מפתיעים, לפעמים אנחנו לא מכירים את עצמנו כאלה. אני מכירה את עצמי מלכה, אני מכירה את עצמי בעלת ערך, אני אסרטיבית, אני יודעת לקבל מה שאני רוצה, מה זה הילדה הדחויה הזאתי? אבל וואלה היא שם, אני אגלה לך יותר מזה? היא שם תמיד. והיא גם תהיה שם לתמיד. היא חלק ממך. היא חלק ממני, היא הולכת איתי לאירועים הכי גדולים, היא באה איתי לכל מקום. ופה אני מגיעה הרגע לשלב השלישי. האם היא מנהלת אותי כרגע? האם היא מקבלת את המיקרופון? לא, כי אם היא מקבלת את המיקרופון, אני נחנקת. ואנחנו לא רוצים לעשות את זה בשידור חי כרגע. שתקתי במשך שנים בגלל אותה, אותו פחד מתחייה, אוקיי? זאת אומרת, הרגע הזה של החיווט... זה לא רגע שאני נפטרת לעולם מהדבר הזה. זה רגע של בחירה מי מנהל כרגע את המערכה. האם עכשיו מזיקים אותך מבית ספר ומשהו רע קרה, זאת אומרת, אותה אימא חרדתית שרואה דברים רעים כרגע יצרה פה מציאות, או ששנייה, שנייה, שנייה, לא מתאים. ארבע וחצי, זה עוד חמש שעות. משיכת חוט. אה, לא, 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 רק התקשרתי להגיד שהכל בסדר, תביאי מחר תן אלה שבועות. אוקיי? Okay? <laughs> אין לי כבר ילדים בגיל טנט, תודה לאל, אבל, אבל זה, זה הרעיון. זאת אומרת, השלב השלישי הוא בעצם השלב של הבחירה, מה אני רוצה, אני רוצה. לפעמים זה קורה לי אפילו בזוגיות, בזוגיות עם אשתי. אתמול בלילה, נעלבתי. אמרה משהו, נעלבתי. ואז הרגע הזה של אני נעלבת, או שאני בוחרת עכשיו... אוקיי? Okay? Okay. אני בוחרת אחרת, יוצאת נגד האוטומט אבל הזה. אבל זה נשמע קל, אבל ב, ב, זה לא קל. זה לא, ביום זה יום זה לא. זה קל לא קל, כי האוטומטים שלנו הם כל כך חזקים. הם כל כך חזקים. גם אחרי שנים של עבודת מודעות, והצלחות מדהימות, זה לא קל. זה לצאת נגד מה זה, נגד התכנות שלך. אבל זה משנה חיים. כי ברגע שאתה עושה את העבודה הזו, אתה מושך חוט. ושוב פעם, חוט זה לא משהו חד פעמי. 8,000 חוטים ביום, אוקיי? שהפגישה תתבטל, או הפוך, שהפגישה תיקבע, שיבואו עוד לקוחות, שהקמפיין יצליח, שבלה, בלה, בלה, אוקיי? שזאת תהיה בריאה, דברים משמעותיים כדברים קטנים, הכול. במיידי, ההולוגרמה משתנה. זאת אומרת, אתה עושה את החיווט, ואז אתה גם, יש לך פידבק. יש לך פידבק מהמציאות. הרי זה מסך. אז אם המסך עכשיו מראה לי שאוקיי, יופי, התקבלתי. הללויה. עשיתי עבודה טובה. האם זה, זה, זה מבטיח קצ... שמחר אני גם? זה לא? קצת אה, מרגיש לי המשפט הזה, את יודעת, דברים רעים שקורים לאנשים טובים, דברים, את אומרת, מה? כל מה שקורה לך זה... לטובתך. זה בגללך? גם בגללך וגם לטובתך. אפילו הסרטן של אנשים... יש אנשים שאומרים, אוקיי, קיבלתי סרטן בגיל שלוש, נולדתי יתום. נורא. מה שנקרא למשפחה, אני, אני אומר, כאילו... יש בסוף אנשים שאומרים, מה את רוצה? יש גבול ל שאני יכול לקחת על החיים שלי. אני יכול לקחת אחריות על התגובות שלי, על הפרשנויות שלי, אבל יש נסיבות אובייקטיביות שנקלטתי עליהן. לא לטעמי. בש... לשיטתי, okay. אין, אין נסיבות <הם> ואין אובייקטיביות. הכל זה אנחנו יוצרים. אחד הדברים שנשים חולות לפעמים מספרות, שכשהן חולות, הן בהתחלה מסתייחסות אל הסרטן כאיזה משהו חיצוני שתקף אותן. ולאט לאט, דרך השיטה, הן בכלל עומדות ש... זה מבפנים, ולא רק שזה מבפנים, אלא זה גם, זה גאוני. תדע לך, לפעמים אני מתרגשת מסרטנים, אני יודעת, זה נשמע ממש לא טוב, אבל אני מתרגשת, כי הסרטן בוחר את האזור הספציפי כדי ללמד אותך, כדי לדבר איתך. הוא, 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 הוא בא לעזור לך, הוא yeah. בא בסך הכל לשפר אותך. אז גם המקום הספציפי של אזור המחלה, או של קושי, כל קושי כזה או אחר, בעצם מלמד אותנו כבר, אם נקשיב לו טוב, זה שפה אוניברסלית, זה בלי מילים, זה לא זה, עוד בעברית. אז אני רוצה לשתף אותך פה במשהו, אם אפשר, אני גם אהיה פגיע. ואני הולך לדבר, זה יהיה שיחה במטה טיפה רגע. כמראיין, כן. אל מולך. והיה לנו כבר סיפור כזה עם, עם הסרטן, עם מעיין בוימן משיטה, שדיברה קצת על חשיבה חיובית וכדומה. דווקא יצאנו מזה טוב, יש לי תחושה שגם פה. אני אומר, כשאת אומרת כזה דבר, אני שומע, ויש לי שני צדדים. אחד, אני אומר, כנראה שיש בזה משהו. משתפתח פתוח, כנראה שהרבה מהדברים שקורים לנו בחוץ זה גם בגלל הנפש, אני כן מאמין בזה, ובטוח שאם נעשה עבודה פנימית ונטפל בהרבה רבדים בפנימיות שלנו, החיצוני ישתפר. מצד שני אני אומר, ואני לא רופא, אבל נראה לי את גם אולי תדעי להגיד יותר, ואם לא, אז יום אחד נביא לפה רופא בנושא הזה. אה, oh, יש לנו מלא רופאים שעובדים מפה... איתנו. אין בעיה. אני, מפ... אני נורא מפחד שאנשים ישמעו את זה ויגידו, אין בעיה, לא צריך אה, כימותרפיה והקרנות. נחשוב חיובי, יהיה בסדר. אני אומר, אני כמראיין, אני מרגיש פה שנייה אחרי, אני אומר, אני לא יכול לתת לזה רגע... בטח. לטאטא אני... את זה. ואני חושב שגם את לא חושבת בוא. ככה, ולכן אני... לא סתם אנחנו יושבים לא. בתוך בית חולים. לא, בסדר, כלומר... ולא, אבל לכן אני אומר את זה. כי גם, את יודעת, שנייה אולי לחדד את הנקודה גם מזוויות קצת אחרות. אז אני אגיד לך. שאחד הדברים זה, א', אנחנו לא... מה שנקרא, תאמין באלוהים ותנעל את האוטו שלך. אתה זה זה... זה כזה כי... כאילו. א', תמיד זה טוב, באמת. כן. Uh, ולא סתם אנחנו יושבות בבית חולים, כי אנחנו מאמינות בשילוב של הדברים, uh, ואנחנו לא מתערבות לאף אחד בדרך טיפול שלה, יש כאלה שהם גם מטופלות קונבנציונלית, ויש כאלה שלא... אני לא נכנסת לזה בכלל. אחירה, כל אחד מהבחירה האינדיבידואלית שלו. כן, מה שברור זה שמה שהרופא אומר. אנחנו עובדים תחת מנהלת מחלקה מדהימה. אוקיי? פרופסור תמר ספרא, אישה מדהימה, וברור שזה חייב לבוא בהלימה עם הדברים. אבל אני רוצה לחדד כאן עוד משהו. אמרת, תאמין שיהיה טוב, אז יהיה טוב. יש הרבה נשים ש שמדמיינות את עצמן בריאות, אני אומרת נשים כי אנחנו, המחקר שלנו על, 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 על נשים, למרות שאנחנו בקרוב פותחים uh, במחלקה של גם גברים, פעם ראשונה, אבל זה אותו דבר, same same, same. אין הבדל, זה יוניסקס, הדבר כן. הזה זה, זה אוניברסלי. כן. זה לא רק תאמין בטוב, תאמין בטוב זה טוב, זה, טוב, זה יפה, כמו שאמרתי קודם על דמיון, זה זאת טוב. זאת אומרת, זה שלב... יש פה שלב שצריך לרפא, אלף. הסרטן לא סתם הגיע, או המחלה, אוקיי? או אפילו הקושי הכלכלי. כן. או אתה יודע מה, אני אלך איתך קיצונית, אפילו הנזילה במטבח. כל דבר, כל דבר, אפילו הפאנצ'ר בגלגל, שמנע ממך לצאת אה, לראיון שכל כך הכית לו. אבל זה לא סתם קרה, כי אתה מת מפחד מהראיון. ואת המודע שלך התודעה שלך יצא כביכול לאזרחה וכרגע פינצ'רת האוטו. זאת אומרת עד כדי כך אנחנו משפיעים אבל בוא אני רואה את העיניים שלך מזוגגות כרגע. הם לא מזוגגות. כי הלכתי אני עכשיו כבר מ... עד, עד רמה של עכשיו את מדברת איתי על מכשירים חשמליים? לא. כן. בעיה. קודם, כל, קודם כל יש לי מה להגיד על זה אבל אני אומר אני שנייה דווקא באמת אני מנסה בכוונה לאחז אולי אם לא נדבר על הסרטן ועל הבריאות או על הפאנצ'ר ועל הרעיון אני אומר אני מסכים שיש קשר מסוים. הוא לא, הוא לא מסוים. אז את טוענת שהוא הוא, הדוק הוא, ומלא. הוא, הוא אחד. הוא אחד, יפה. אז אני אומר, אני מנסה לייצג פה לא רק את דעתי. מצוין, מצוין. אני חושב את דעתם של אנשים ש... ש... ששומעים. אני רגילה, אני נשואה לאשתי עשר שנים, היא מקשה עליי. את אומרת, לי... ברוכה הבאה. חבל ב... לך על הזמן, אתה חמוד ביחס אליה. <laughs> כי, אני... כי אם אני לא אוביל אותנו, ופה אני אומר גם אפילו סביב הסרטן בעדינות, אני לא רוצה להתווכח לשם הוויכוח, אני רוצה באמת לרדת לעומק הדברים ולהבין. אגב, אפשר גם לא לדבר על סרטן. הסיבה שאני דווקא אוהבת לדבר על סרטן, כי אני אומרת, זה אמפירי. נכון. זאת אומרת, אי אפשר להתווכח. נכון. הMRI מראה שכן יש, ואחר כך הMRI מראה שקטן קצת, נעלם לגמרי כל אחד וקצב העבודה שלו. עכשיו, מה אני לומדת מזה? אני צריכה את הMRI, בטח, הMRI הזה הוא הברומטר להראות לי ליטל עשתה עבודה, היא נקייה, או אסתר עשתה 70 אחוז עבודה. אני יכול לשאול אותך, האם אתם באמת, אתם בודקת את זה סטטיסטית? ברור, זה לא אני, מה פתאום, זה לא אני, זה אלסנקי. זה ברור, אנחנו by the book, by the book, אין לך מושג, חבל לך על הזמן. וזה מדהים. עכשיו עוד פעם תגיד לי, אז רגע, אולי זה הכימו, אולי זה זה. לא מעניין אותי. כל הזרים פה בשבילי, גם המדע. הוא בשם הדבר, גם המדע הוא אלוהים. Mm -hmm. כל, הכל עומד לרשותי. Mm -hmm. אין לי בעיה עם שום דבר. שום עזרים, שום דבר. אבל יש פה משהו גדול מזה, וזה בעצם היכולת, קודם כל זה להבין, זה סוג של להיזכר שאנחנו אלוהים. אנחנו אלוהים. רגע, רגע, בוראים, לא מודעים לזה, בוראים את המציאות שלנו. אז מי שבורא מציאות טובה, הללויה. או אפילו ברובה טובה, כי מה זה טובה? כן. אתה יודע, החיים הם... זוכרת שפעם אחת התלמידות שלי ראתה... חיים אבל... תמיד יש פעם אתגרים. בדיוק, פעם היא עברה ליד הדלת, ליד הבית שלי, והיא ראתה שיש ערימה של כביסה. היא אמרה לי, היא, מה, גם לך יש כביסה? אמרתי לה, מה חשבת? כן, גם אני, גם, גם לי יש חערה. גם לגן עדן יש כביסה חרה. מלוכלכת. ומי שמאזין לנו, אשתי ואני אוהבות לדבר את הכביסה הזאת ולהביא אותה, כדי שלא יחשבו שאנחנו גרות באיזה לילנד. לא, יש פה אתגרים, יש פה ילדים, טינאייג' כמו, כמו אצל כולם. אז איפה היינו? דיברנו על הרקע שלך, אני אעשה ריקאפ, האמת הבאת לי, מה זה להנחתה עכשיו, וואי. דיברנו קצת על הרקע שלך, ועל ההצלחה בחומר, ועל השילוב בין החומר והרוח, ועל 47 אלף תלמידים, ועל זה שאתם בבתי חולים, ובבתי ספר, ובארגונים במגזר הציבורי והעסקי, ואצל הכוחות פרטיים. דיברנו על זה שאת מדברת על כאן זה גן עדן, על איך לברוא את המציאות שלנו בעצמנו. הדבר הראשון זה השיחה המטאפיזית או הפילוסופית שלנו על מה זה אלוהים, הכל אחד, להבין שכולנו שרוטים ושיש לנו אפשרות לעשות עבודה פנימית, זה בוא נקרא לזה האקסיומה של השיחה, אני אהיה שוב הלוגי, זה אקסיומה שצריך לקבל כדי להתחיל לשנות את מציאות חיינו. אם קיבלנו את זה, עוברים לשלב השני, אני פה עושה לך, אני מרגיש שאני... אתה נהדר, אתה נהדר. מתמלל. מצוין. שזה השלב של המודעות או המודעות למודעות, וזה בעצם להסתכל. על תבניות ההתנהגות והתבניות הנפשיות שלנו, ומה מניע אותנו באופן סמוי מהעין, נכון? נכון. דיברנו על תחושה של דחייה, על חוסר ביטחון, על חוסר נאהבות, ויש עוד כל מיני דפוסים שאני... מלא, כן. מה זאת אומרת, בסדר, חברים, אני בכוונה מקצין בסרקזם, רוחניקית עד כאן. יופי לא שאתם מודעים, קיבלתם ואתם מודעים. עכשיו בואו נתחיל לעשות עבודה, וננקוט בפעולות, ורצוי שהפעול, לבדוק מי מניע אותי, האם זה פריידי הדחויה, או פריידי הכוכ ולבצע פעולות מתוך תודעה אחרת שהרבה פעמים היא גם זרה לנו או הלא האוטומטית שלנו. ואז משם אנחנו לאט לאט נראה שינויים קטנים שיהפכו לשינויים גדולים, זה אני משלים, בכל שערי החיים שלנו, נכון? זה מפי שערים ככה, נכון, בספר. נכון. תחומי זאת, החיים. בדיוק, כי המתודולוגיה היא אותה מתודולוגיה, זה אותם שלושה שלבים. פשוט, כל פעם אתה עובד על זה איפה שאתה צריך, וכל אחד גם מתחיל בשער. שהוא הכי זקוק לו, אוקיי? יש אנשים שמגיעים דרך שער של רוצים זוגיות, יש לנו מלא כאלה. ולימודי זוגיות כושלת של שנים לצורך העניין, או ניסיונות. כן. עושים עבודה, אני לא אומרת שזה קל, אתה יודע מה זה לשנות? אני, אני מספרת תמיד על עצמי. אני, זוגיות זה לא, זה לא הפורטה שלי. למשל, לעשות כסף זה משהו שלמדתי מהבית. אני באה מבית של מונופול. כלומר, נדלן. כן. ולימדו אותנו, היינו ילדה חרדית, מה עושים בשבת אחרי צהריים? משחקים מונופול אמיתי, אוקיי? ולאט לאט, המונופול יצא מהמשחק לאמיתי, שהוא גם בסוף לא אמיתי, אבל לא משנה. ואהבה זה לא הפורטה שלי. אני מגיעה מבית להורים גרושים, כל אחד מהם גרוש מספר פעמים, mm. זה לא חוזקה. אני תמיד אומרת בצחוק, אבל זה לא בצחוק, כשנולדתי להתגרש. בטבעי שלי, האוטומט שלי, הוא קודם כל ייפרד. לא טוב, ביי. כן. ואז מגיעה אשתי, תראה כמה אני מדברת עליה היום, אה? נפלא. אה, כאילו, כולה עזבתי אותה לשעה, ו... ואז היא מגיעה אליי לפני עשר שנים, ומתחילה להרעיף עליי אהבה. מלא אהבה. לגוף שלי אהבה. קשה ו... להכיל. מה להכיל? זה עושה לי אלרגיות. פיזית אני מתחילה להתעטש. להתגרד. ואין לי יתוש בחדר, ואני מגורדת. לא, זה היה קטע מטורף. תחילת הקשר זה היה יותר משנה, שנה וחצי. של אני עודפת ועודפת כי אני לא יודעת להכיל את הטוב הזה. זה, זה לא נעים לי, זה לא סקסי לי, זה לא מדליק אותי, ואני אלרגית לזה פיזית. כי מה זה אלרגיה? אלמנט של תחייה. <אח> ייצוג של תחייה. כל פעם שמשהו, אוקיי? ואז אני קולטת, אם תרצה אני אספר לך גם איך אני קולטת, אבל אז אני קולטת שאני צריכה... זה, זה, זה הדבר. זה הדבר ואני צריכה ללמוד אותו. נכון שאת כרגע מתעטשת ואלרגית, אבל את תלמדי להכיל את זה. אני מתחילה לעשות עבודה. לא ביום, ושוב, גם עשר שנים אחרי, ואנחנו עדיין עושות עבודה. על ללמוד לקבל. על ללמוד, וואלה, היא צודקת. היא צודקת, כן, אני באמת, היא הייתה אומרת לי דברים שהייתי בטוחה שהיא אומרת את זה או לי כדי להתחנף, או כי יש לה מחשבות נסתרות. אני זוכרת שלמשל, כשרק הבאתי את החומרים האלה, היא אמרה לי, את יודעת, צריך ללמוד את החומרים האלה בבית חולים. הסתכלתי עליה כאילו, נו באמת, הבחורה לא עשתה תואר, מה, בית חולים. והנה, פחות מעשר שנים, עכשיו אנחנו כבר בעיצומו של המחקר, כן, פחות מעשר שנים, ואנחנו בבית חולים, לא אחד, בתי חולים. זאת אומרת, ברגע שאתה לומד להיפתח לזה, אגב, גם עכשיו בעיצומו של רגע זה, שיחה זו, אני כרגע בקפיצה, כי, כי זה אינסופי, איזה יופי, אחרת אם היינו, היינו משתעממים, זה אינסופי. אז יופי, למדתי להכיל אהבה, למדתי להכיל דברים מסוימים, עכשיו אני לקראת עוד קפיצה. מה הקפיצה? וואו, קפיצה, קפיצה גדולה ומפחידה לי מאוד, מאוד מאוד. אמרת ולכן... את זה, אני מנח... יכול לנחש? כן. קצת הקבלה הממסדית הזו. לא, זה... דווקא שם אני, ש... ברוך השם, אוקיי. קיבלנו, תקשיב, זה מטורף. אז, אז מה זה הקפיצה? הקפיצה זה לצאת לחו"ל. Mm. ווואלה, אין לי כוח, אין לי כוח. זה, אני רק חושבת על זה, נהיה לי... למזלנו, לא צריך היום לצאת. לצאת לחו"ל זה, זה לתרגם ולזה, אוקיי? זה אתגר בשבילי. אבל זה קורה, זה קורה ביג טיים, זה קורה חבל על הזמן, אנחנו יכולים לעשות את זה בגדול. Okay. והנה אני נמצאת בעיצומה של הקפיצה, כלומר אני מה... רגע רגע צריכה לבחור ששוב פעם פרדיה קטנה לא תשתלט על המערכה, mm. כי כרגע לא בא לה ומפחיד לה, והיא לא צריכה את זה ומרגישה אולי ש... אני אכשל ואולי אני אדחה. אני לא אכשל, אבל אין לי כוח, בשביל מה? הקולות שלי... אזור טיולים... הנוחות. אזור הנוחות שלי, אני אוהבת כל יום לעשות יוגה. ולישון צהריים, ולדבר עם התלמידים שלי ב, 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 בערב בזום. מה, מה, בשביל מה אני צריכה את זה? <laughs> אבל, עוד פעם, אני בוחרת רגע אחרי רגע. ללכת נגד האוטומט הזה. ללכת נגד האוטומט. יש רגעים שהאוטומט מנצח, אגב. יש רגעים שאני פתאום נבהלת, וזה גדול עליי, ויש פה השקעה מטורפת. אנחנו הולכים כספית, משאבית, זמנית, כוח אדם. כן. אנרגיה, כל הפוקוס שלך הולך לשם. ממש, ממש. אבל ברור לי, יש לי שליחות שמובילה אותי. אז נכון, זה מפחיד, אבל אני עושה את זה. אני עושה את זה. שוב, בצעדים קטנים, אבל אם ניפגש בעוד שנה, אני מאמינה שכבר נוכל לדבר על זה כהיסטוריה. אז אם אנחנו ככה, עשינו ריקאפ די יפה על הכל וקפצנו אולי קצת לאתגר האישי שלך, כשבסוף אנשים שומעים, שומעות את האירוע הזה, ואומרים, אוקיי, הבנתי את שלושת השלבים. איך מתחילים? איך ניגשים לזה? אני חושבת שניגשים קודם כל מהכאב. אם למישהו כואב, אגב, מספיק, אני אפילו כמו לא, שנקרא. אני עכשיו לא בסרטן, בסדר? כן, מספיק כן. מספיק החוליות, אלה ארבע 4 אל חמש, אוקיי? אדם שכואב לו, לא, הגב התחתון לא יכול לישון. הלכתי על קטן, בסדר? כן. עדין, צנוע. שיעבוד על זה. ואם, ואם כואב לך בכיס, אז תעבוד על זה. ואם זה עניינים של אהבה, כי אין אהבה, או כי יש אהבה, אבל קשה וקשוח, אז תעבוד על זה. זאת אומרת, תתחיל. מהשאר מה, שהברומטר מציג בפניך, כן. איפה שהמציאות הכי זקוקה לשינוי. תתחיל שם, תתחיל לחקור את זה, תתחיל להבין. עוד פעם, המודל מאוד יעזור לך, אבל גם עוד לפני המודל, אפילו רק להקשיב לשיחות. כי יש לנו שיחה על כל נושא, אנחנו כבר חמש או שש שנים ברדיו, אז יש שם באמת mm. מאות. ו, ו, ולהבין רגע את הנושא הזה, להבין את זה. למשל, יש נושא שאני אוהבת לדבר עליו, שנקרא זעקת האימהות. Mm. זה אגב לא רק לאימהות, זה גם לאבות וזה. הרבה פעמים הורים שרואים דרך עיניים דואגות את הילדים שלהם. עכשיו, yeah. כולנו הורים דואגים, כן? כולנו רוצים את הטוב של הילדים שלנו, אבל אני לא מדברת על זה. אני מדברת על הורים שבמיינד שלהם הם זועקים. זה אימא שכבר בוכה את הלוויה ואת האובדן. הילד כולה לא חזר עליי חמש דקות. אוקיי? Okay? או כל מיני דברים כאלה. או אתן עוד דוגמה, מישהי שבוכה ומחטטת כרגע לבן זוגה וכבר רואה את הבגידה שלו. כן, כן. אוקיי? Okay? חרדה כזו מה-worse case scenario. יפה. תעצרו! פאוז! פאוז על הסרט מהר מהר מהר. Don't play! play is bad! במקרה הזה, אוקיי? Okay? תעצרו, תחקרו ותשנו את הסרט, מה שנקרא וירא אלוהים כי טוב, תבחרו. לראות טוב. לא, הנה הוא מגיע, מה את מדברת? הוא עולה במדרגות. עד כדי כך תראו את זה בעיני רוחכם שתשמעו אותו עולה במדרגות. זה עולה המון בהרבה, גם בעולמות של פסיכולוגיה. זאת אומרת, ממש בעולמות של, של חקר המוח ופסיכולוגיה ו, ודפוסי חשיבה. גם בעולמות של אימון מנטלי וספורט היה לנו פה, גם בעולמות הרוח. כמה המחשבות המילים שאנחנו אומרים לעצמנו כל כך משמעותיות לגבי איך אנחנו מסתכלים על העולם. נכון, לגמרי. אני רק מדברת פה אפילו על ביונד המילים. מעבר למילים, אפילו מעבר למחשבות. אני מדברת פה על רטטים, אנרגיה. האנרגיה זו ויברציה, היא כל הזמן בתנועה. והיא מייצרת, היא רוטטת. לצורך העניין, אם אתה רוצה משהו, סתם, תן לי דוגמה על משהו שבא לך. תהיו ליוון. תהיו ליוון. ואתה עכשיו עושה על זה עבודה. ולומד לרטוט את הטיול ביוון, זה קל, כי טיול ביוון זה באמת קל, מה זה פה, שעה נסיעה, זה כלום. אבל נניח והיית רוצה משהו שוואלה. עמוק יותר? כן. להיות יותר הזה. לדוגמה, כן. אוקיי? אם אתה, קודם כל, עובר דרך להכיר את המקומות ש ש שמונעים ממך את הדבר הזה, ואז, בשלב הזה של הבחירה, לומד לרטוט כבר את הדבר הזה ש... ש... שאתה רוצה, רציתי להגיד רצית, כי זה כבר בעבר. זהו, אתה כבר... זה זה. <מח> אתה אוהב את הגוף שלך. <מח> אתה חטוב כי אתה לומד לראות את זה לפני שרואים שמר... את זה במראה, אוקיי? קודם כל לראות את זה בעין הפנימית שלך, זה... זהו, אין... אין אפשרות שזה לא יקרה. זה פיזיקה פשוטה. זה מה שאחר כך ישתקף על המסך. אז צריך ללמוד את זה, כי זה אומנות. למשל... אני זוכרת, עוד לפני שנכנסנו למשרד החינוך, שזה כבר חמש שנים שאנחנו שם, היה מכרז מאוד גדול של אלפי תוכניות. מכרז, תחרות, וואטאבר. ואני עוד, עם ענייני התחייה, אומרת לעצמי, למה שאנחנו נזכה מתוך ה-3,500 יזמים, תוכניות? מה זה למה? ככה. עושה עבודה. ואז מתחילה לדבר את זה, כאילו זה קרה עכשיו ברמה שפעם אחת. אומרת לי, מנהלת התחום החינוך אצלנו, אל תגידי שזכינו במכרז, לא נעים לי, את יודעת, עוד לא פרסמו, זה משרד ממשלתי. בדיוק, זה לא, הוא היה אפילו טיפה לא אתי. וקודם כל, תפסתי את עצמי, אני כבר חייתי את זה, שאנחנו זכינו במכרז, וכך מאז כל דבר ודבר, ברגע שאתה לומד את זה, אתה לומד לשחזר את זה. בעצם אפשר להגיד, שואנס אתה קולט, כמעט לא קורה מכרז שאתה לא מקבל. אם הוא נכון לך. אני שומרת את האם הוא נכון לך, כי לפעמים אנחנו רוצים משהו מאוד מאוד, המודע שלנו רוצה, אני רוצה את הגבר הזה, את האישה הזאת, את הבית הזה. ווואלה, התודעה שלך חושבת שלא, הבית הזה לא טוב לך. אני זוכרת עצמי מנסה לקנות בית, mm -hmm. לפני הרבה שנים, עוד בתקופת הנדלן שלי, ניגשת לאיזה מכרז, לא זוכה, ואחרי, בוחה, בוחה. ואחרי חצי שנה. מגלה את הבית שבסוף הפך להיות הבית שלי, שהוא הדבר המדויק. אני בטוחה שלכל אחד מהמאזינים יש כזו דוגמה, אוקיי? כן okay? את האירוע שממש את האירוע בנינו עליו, ה... שאתה... לא בדיוק. קיבלנו, ואז בא משהו יותר טוב. ואתה יודע מה? זה הכיף גם, שבכל זאת, עם כמה שאנחנו אלוהים, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים, ורוצים למשוך לנו חוטים כאלה ואחרים, יש פה גם... הכל כל כך גאוני, שאתה לא יכול לטעות. זאת אומרת, גם אם אתה חושב שאתה טועה, ורצית את זה, אם יש משהו יותר טוב שמחכה לך, הוא יבוא אליך. אתה מבין מה אני מנסה להגיד? אני מבין. מבין? למחצה, אני מרגיש גם קצת מבולבל. נכון, זה מבלבל. כי בעצם שום מקום, זה טיפה סותר את מה שהרגע אמרתי. אמרתי שאנחנו אלוהים, נכון? ושאנחנו נהיה מודעים. אבל מה יפה? ונעשה פעולה. נכון. אז נקבל את השינוי. אבל את אומרת, אם השינוי לא מגיע כמו שציפינו... רגע, אבל לפעמים, עוד פעם, אני למשל הדפתי את אשתי פעם אחר פעם במשך שנה וחצי, זה הרבה פעמים עדיפות. עדיין נ א', עדיין נשארה תודה לאל על האובססיה שלה, אוקיי? זו הפתולוגיה שלה. ותודה לאל על הפתולוגיה הזו, כי בזכות זה, אם זה היה תלוי בי, כנראה שלא היינו יחד mm -hmm. אז, אוקיי? אבל מה אני מנסה להגיד? אני הדפתי אותה. לא, היא לא הייתה לי מספיק אטרקטיבית. שוב, לא כי היא לא אטרקטיבית, היא אטרקטיבית ברמה שכל אחד מסתכל אחריה. כן. לא הייתה אטרקטיבית למוח החולה שלי. כי מה, מישהו שלא פוצע אותי? מישהו שרוצה אותי? מישהו מושג? Mm -hmm. איך? אוקיי? Okay? פחות מעניין. יפה. עד כדי כך. והאלוהות, הכוח העליון, הרוח, השדה, הדבר הגדול הזה, יודע מה טוב לנו. זאת אומרת, לפעמים מביא לנו, אני אומרת לפעמים, כי כן, ברוב הפעמים אתה תקבל את מה שאתה רוצה. כי אתה, אם אתה באליימנט לעצמך, אז נהדר, אתה יודע מה אתה רוצה. אבל אם אנחנו לא באליימנט, אל תדאגו. אי אפשר לטעות פה. כי גם אם משכת משהו, את הבן זוג הזה, בוכה, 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 מושכת חוטים, רוצה אותו, אם הוא לא טוב לך, זה לא יקרה כפרה. אז, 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 אז תפגשי את השכן, או את תגלי מה טוב לך. וזה גם מקום שנורא משחרר להשאיר מקום להפתעות גם. כן. הדברים הגדולים באמת, להסתכל על גם מה מגיע אלינו, ולא רק כל הזמן יש פה גם ריאקט, זאת אומרת ריאקטיביות, לא רק אקטיביות, לא רק למשוך, אלא גם לראות מה ללמוד מגיע. ללמוד לקבל את זה, כן. ולראות איזה, מה מסתתר לי, אני ממש תמיד לפעמים, תמיד לפעמים, תמיד לפעמים, מסתכלת על, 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 על מציאויות שאני לא מצליחה לפענח, אני מסתכלת על זה כאילו כמו איזה ביצת הפתעה, מעניין מה מסתתר לי מאחורי הדבר כן, הזה. מה יהיה שם? מה יהיה שם? חייב להיות משהו. זה הגיע לפתחי, יש לי פה איזה משהו ללמוד להטמיר. אני חושב שזו תובנה מאוד חשובה לסיום. אני מאוד נהנית, תפרידי. וואו, זה היה קצר. זה הרגיש קצר. כן. זה לא אותו דבר כמו שזה היה קצר. נכון, אתה יודע <אח> שאלה המילים שאנחנו נגיד כולנו. אתה מכיר את זה כשאתה יורד מהמתקן בלונה פארק, ופתאום, אחרי הפחד והאימים, פתאום אתה כזה, אוי, זה היה קצר, זה היה שנייה. ככה כולנו נרגיש ברגע הזה שפתאום... נשיל את הגוף. הכל ייגמר. הכל ייגמר, אבל לא נגמר כלום. לא נגמר כלום. הכל ממשיך ונצחי ואין סופי. פשוט, הגוף יישאר כאן, ואנחנו כזה, וואו, זה עבר ביעף. <laughs> אז בואו ננצל את הזמן, ונמשוך חוטים טובים, ונעשה לנו גן עדן. זה, זה, זו הבשורה. יש לי חבר, קולגה, שכל פעם שאני פוגש אותו, אני שואל אותו מה שלומך, הוא אומר, גן עדן. אז אני לא יודע אם הוא... עבר אצלך, אבל... הללויה. אז שיהיה גן עדן. הללויה, לכולם, לכולם, זאת התפילה שלנו. תודה רבה. תודה לך.